What's this? זה מפה של ישראל עם השטחים. כאן זה קו הים התיכון, הקצה של היבשת, כן? ואני מוסיף עוד קו, how do you say parallel? קו מקביל לגבול המערבי של ישראל, עם כל זה עם נייר דבק, כן? סרט דבק, שלאורך התערוכה הדבק יהיה יותר ויותר חלש, וחלקים ייפלו, זאת אומרת, זה יתפרק, הצורה, הגבולות של ארץ ישראל לאט לאט השתנו לאורך כמה חודשים שהתערוכה הזו נמצאת. הרחבה של מה זה רישום. כל התערוכה הזו היא מתעסקת בגבולות של רישום, או שם של התערוכה היא כאילו רישום. זאת אומרת, לא רישום, אבל כאילו רישום. זה עבודה שעשיתי לפני כ-30 שנה, אולי 35, שנות ה-70, ושהתחלתי במקום לעשות סימן על נייר בתור רישום, זאת אומרת, רישום שמסמן איזשהו משטח של נייר, אני במקום העיפרון קראתי את הנייר והרגשתי שקריאה של נייר קורא לי את הלב. מאז לא יכולתי כבר לפנות את האחורנית. It's called Ketua. I don't know the translation in English, but it's made of a drop cloth plastic, a polyurethane, and big sheets of paper, and what's holding it up are magnetic discs, so it doesn't have to be punctured. When I prepare work on the floor and it leaves over markings, and those leftover markings seem to me far more interesting than the actual work that I'm doing. אז כמה אנחנו צריכים, רגע אחד, בואו נחליט. כמה זה? אז עוד מה, כמה זה? עוד חצי מטר? אני בעצם פועל מה שקוראים שבח. אתה יודע מה זה שבח? פועל זר, לא חוקי. ואני מנסה למצוא את הגבול בין מה זה אומנות ומה זה הזבל שפה, הלכלוך על הרצפה. This fence is a fence. This fence is a fence. And on the fence hangs a little monitor that shows a young man sitting on a tree. Young man is pulling out leaves from a book by Flaubert called Madame Bovary, and allows the leaves to drop down to the ground, and the sound is not fixed yet, but it should have a clear sound of cicadas. And כש היחיד במקרה הזה זה כולם צייר שמציגים אותו והמוסד באים פנים לפנים, אני לא מתכוון שהם שניים באים למטרה משותפת, אז התערוכה מקבלת צורה משני הצדדים, גם מצד שלי, מה שאני הבאתי למקום, מייצג במידה מסוימת רק את המפעל, והמוסד שיש לו צרכים והחוקים
הרגלים ובירוקרטיה מסוימת, שזה נחוץ, אבל אין ספק שזה נותן אופי למה שקורה, לתוצאה הסופית. This exhibit started out as a retrospective, and I thought after a while that it was not a retrospective, and there was a certain amount of discussion what to call it. I thought that we should call it Charlie. They didn't like Charlie, so we called it drawing in the margins, because my drawing always is not the drawing itself. I leave that to Rembrandt and Dürer, and my drawing is next to the drawing. When you bring all my 40 years of work into an institution like this, the result is not a representation of my work. The result is a collaboration between the museum and myself. I'm Meira Perry Lehmann, and I'm עוצרת בחירה של המחלקה להדפסים ורישומים. אז באמת אני שואלת את עצמי לפעמים לגבי ההיסטוריה של התערוכה הזאת. האם התערוכה התחילה לפני שבועיים כשנוישטיין הגיע לארץ והתחלנו לארגן אותה, או שהתחילה לפני שנתיים כשהחלטנו במוזיאון לעשות ליהושע נוישטיין תערוכת יחיד, או שהתחילה לפני 40 שנה כשפגשתי את יהושע נוישטיין. אני הייתי טריה מה... לימודים בארצות הברית, שבהם התמחיתי ברישומים, רישומי מופת, בעיקר מאיטליה במאה ה-17, והוא בעצם הוביל אותי לרישומים מושגיים, לרישומים לאמנות קונספטואלית, וזה היה מאוד מעניין. הפגישה הזאת הסתיימה בכמה חודשים אחר כך, אז היינו עובדים על תערוכות מספר חודשים ולא מספר שנים. בתערוכה שנקראה רישום מעל ומעבר, Beyond Drawing, וזאת הייתה תערוכה שהרתה קבוצה של אומנים ישראלים שעסקה בהגדרה מחדש של מרכיבי הרישום. This is me when I was much taller than I am today. ממש. And I did these works in Abu Toh in 1971 or 2 or 3. 71 or 2, I think. And these are these works are called Picture Plane. Okay, and this one? All these photographs, these are 6 out of 24 photographs that are called Picture Plane, done in 1972, and it involves all the components of painting or drawing, in this instance painting, which is stretch of frames, shadow, support structure, painting on the surface of the painting and what's left over on the wall, being inside the picture plane, inside the frame, being outside the frame, being behind the frame, and so forth. מה זה נקרא מרכיבי הרישום? המרכיב העיקרי הוא כמובן הקו, ו... הקו ברישומים של אנשי הקבוצה הזאת ונוישטיין שהיה כאילו התיאורטיקן שלהם, הקו לא נעשה רק על ידי הוספה של קו על למצע של הנייר, אלא הקו יכול להיות קיפול, הקו יכול להיות קריאה, הקו יכול להיות חיתוך, הקו יכול להיות חריטה. בזה אני נותנת דוגמה למה היה החידוש ב רישומים האלה של תחילת שנות ה-70, ולמעשה נוישטיין המשיך בהגדרה מחדש של הרישום. הרישום של נוישטיין הוא כבר לא אך ורק חד דו-ממדי, הוא יכול להיות תלת-ממדי וארבע-ממדי, ולהיות בחלל, הוא כמובן לא אך ורק מנייר או על נייר, הוא משתמש בכל מיני חומרים ש... אינם חומרים קונבנציונליים שבהם משתמשים אומנים, כמו למשל צמר פלדה, כמו למשל ניילון, כמו למשל ניילון לאריזה עם
פקפקים. וזה היה מאוד מרתק לעקוב אחרי דרך המחשבה שלו. הוא כל הזמן חושב, הוא כל הזמן יצירתי, כל הזמן יש לו רעיונות חדשים, לפעמים זה מעייף מאוד את העוצר או העוצרת, אבל זה באמת מעורר הערכה, ואני מאוד שמחה על התוצאה. אני חושבת שהתערוכה הזאת בהחלט מעבירה את הדברים המהותיים והחשובים לגבי היצירה של יהושע נויישטיין. מה? I think the exhibition is important because it transcends the average thinking of our average thinking when we say a drawing. It is not very often that we show this kind of work, conceptual work, going back to the 70s and coming back to the second millennium. And I think there is a lot of material to discuss, to think about, and to learn. You said that it brings, Neustein's work brings about people to think. What do you mean by that? I think that. Well, they look at it. It's not something that you digest immediately. You look at it and you say, why is this artist, why is he doing the things he's doing? What does he mean? And if you give it the time and you give it the thought, then you can reach, you can be on the way to a conclusion. I don't recommend that you reach a conclusion because I'm all for the process, but you are on the way to enjoying the work, appreciating the work, and on the way to a conclusion. Thank you so much. טוב, אני לא...